It's a new single. פינת הסינגל. כן, אז חזרנו ישר לפינת הסינגל שלנו, ואיתנו על הקו נמצא מתן אביאל שהוא בסיסטר. מתן? כן, איתכם. מה העניינים? בסדר גמור, מה שלוחם? בסדר, מתן אביאל מלהקת השליחים שהוא בסיסט וכותב. אז מה העניינים מתן? אני בשלומי מצוין, מה שלוחם? נפלא, נפלא. כן, בסדר. איך המוזיקה בימים אלו של חורף? בימים אלו של חורף, אתה יודע, חורף בישראל זה משהו יום ככה, יום ככה, אבל המוזיקה, אתה יודע, בינתיים תפו, הכל בסדר, ועובדים במרץ על המון המון דברים. כן, תספר לי קצת על האלבום חדש שלכם, בן אדם חדש, אמור לצאת בקרוב. אוקיי, אז קודם כל, הסינגל הראשון הוא בן אדם חדש, השם של האלבום זה התחלה חדשה. התחלה חדשה. התבלבלת בגלל החדש, אז זה הרבה. כן, אז האלבום הזה עומד לצאת, אני מאמין, במהלך החודשיים הקרובים בעצם לחנויות, ומתוכו שחרנו את הסינגל הראשון הזה, בן אדם חדש, הוא ככה מבשר קצת על הבאות. באיזה חנויות מתן אפשר למצוא אותו? סתם ככה. באיזה חנויות אפשר למצוא אותו? זו שאלה טובה. האמת שהוא הולך להיות בכל החנויות. אם דיברתם על הנושא כזה של האינדי, שמעתי את התוכנית לפני, ועל אמנים שהם עצמאים. תודה, תודה. מחמיא לנו. תודה, מתן. אז אני מאוד מאוד, קודם כל זה אחלה של נושא לדעתי. אני חושב שזה משהו שבזמן האחרון ככה יותר מתחזק. ובדיוק בנושא הזה אנחנו בעצם אמנים עצמאים. אמנם כן עובדים עם חברה שעושה לנו בעצם חוזה הפצה וסלולר, אבל כל מה שקשור ב, אתה יודע, מהמיתוק של הלהקה ועד להופעות והכל, אנחנו עושים את זה בצורה עצמאית. אז אני חושב שזה ככה מאחד את זה קצת עם התוכנית. יפה, יפה מתן. כן. שמעתי עליכם שהלהקה מדברת בעצם להרבה אנשים בכל הגילאים, אבל במצבים שונים בחיים כל אחד מהם. אתה יכול להסביר את זה קצת? כן, אני חושב שקודם כל, בכל גיל, כל בן אדם, גם בני נוער וגם אנשים, את יודעת, מכל הסיטואציה שלהם בחיים עוברים סוג של תהליך. אם זה בחיפוש אחרי עצמם, אם זה בלמצוא את מה שמניע אותם, את מה שעושה להם טוב לקום בבוקר, או כל שינוי אחר שקורה בחיים. אני חושב שמי שבאמת יבוא וישמע את הלהקה, ישמע את השליחים, ישמע את האלבום הזה, התחלה חדשה, יגלה שיש 12 שירים באלבום, שכל שיר באלבום הוא מספר על סוג של תהליך אחר, אבל בעצם הכל מאחד למשהו אחד, בעצם. ובגלל זה אני חושב שהוא באמת פונה לאנשים בכל הגילאים, בכל מצב. מתן, למה דווקא השליחים? שאלה מעניינת. למה השליחים? אני חושב שקודם כל, שהלהקה הזאת התאחדה, זה חמישה חבר'ה, קודם כל, מעבר לזה שאנחנו מוזיקאים, אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. ואמרנו, אנחנו רוצים לעשות משהו בכללי, לפני שבכלל דיברנו על מוזיקה ולהקה, אמרנו שאנחנו רוצים לעשות משהו שהוא בעל משמעות ולהעביר איזשהו מסר, גם בתחום הזה של המוזיקה וגם דברים שלא קשורים למוזיקה. אמרנו, מה אנחנו עושים טוב? אנחנו מוזיקאים, זה האהבה שלנו, זה הרצון שלנו. וברגע שבעצם אני כל הזמן כתבתי, ואלעד, הסולן ומאור, הם גם כל הזמן כותבים, מלחינים וכותבים, ואמרנו, אנחנו עושים טוב מוזיקה, יש לנו את המסר הזה שאנחנו רוצים להעביר אותו, ישבנו, אתה יודע, וזה השם הראשון שעלה, זה השליחים, כי אמרנו, אוקיי, יש פה, אנחנו בעצם השליחים של המסר הזה, של לבוא ולתת האמת הזאת, ואני חושב שבגלל זה השם הזה נבחר גם ברוב קולות. זה ממש נשמע מאוד יפה. יפה מאוד. שמעתי שהכרתם את כל החברים באינטרנט, שזה דרך מאוד לא שגרתית לבנות ככה להקה. אז בוא תספר לי על התהליך של ההקמה, איך זה להקים להקה דרך האינטרנט? אז זהו, זה חלק מהנושא הזה שדיברנו עליו, של הרכבים עצמאיים, או הרכבים של, את יודעת, שעובדים בצורה שונה. אז אני חושב שאת יודעת, אם לפני 10-15 שנה היה כוח מאוד מאוד חזק לחברות הקליטים, וברמה שאתה יודע, היו אומרים, אם אתה לא חתום כאן או כאן, אז אתה לא קורא איתך שום דבר, ולא תופיע, ולא זה, אז בעצם העידן החדש הזה של הפייסבוק, של היוטיוב, מאפשר לך היום, את יודעת, לחשוף את המוזיקה שלך להמון המון אנשים, להיחשף גם להמון אנשים. המפגש שלנו, אני ואלעד, הסולן, אמנם מכירים מילדות,
ממש איזה 10-12 שנה, אבל החבר'ה האחרים הכרנו אותם לגמרי דרך האינטרנט, וגם יוטיוב, גם פייסבוק, כאילו משם נוצר הקשר. מתן, איפה הסצנה המוזיקלית שלכם קורית? אתם בתל אביב? אנחנו פזורים בכל הארץ, את האמת, בעיקר באזור המרכז, אבל מופיעים, משתדלים באמת להגיע לכל מקום ולהופיע כמה שיותר. אנחנו אמנים של שטח ואמנים של הופעות, וזה מה שנותן לנו את הדרייב הזה, להיות על במה ולנגן. מתן, אם אפשר לשאול, מה ההשפעות שלכם, מוזיקליות? אתה מעניין אותי לדעת ככה? השפעות מוזיקליות, וואו, זה המון. כל אחד מאיתנו בא ממקומות שונים, אבל אם מדברים על רוק אלטרנטיבי, אז אני חושב שקולפליי, סנואו פטרול, דה קילרס, המון, כאילו, רשימה ארוכה, דה פריי, המון המון דברים, בעיקר שקורים בחול, קינגס אוף ליאון, בעיקר שקורים בחול. אנחנו מצד שני גם מאוד אוהבים דברים, יש דברים ישראלים שאני מאוד מאוד אוהב, אתה יודע, אם זה אמיר דדון, שאנחנו מאוד אוהבים, היהודים, מוניקה סקס, דברים מהסוג הזה. טוב, נפלא. תודה רבה רבה לך, מתן. בוא תספר על המופע שעומד להיות לכם, אני מקווה. בוא תגיד לכולם אז כן, אז חודש הבא יש לנו מופע השקה לסינגל, בן אדם חדש, ולקליפ, שיוצא ממש בעוד שבוע-שבועיים. כן, וזה קורה בקומפורט 13 בתל אביב. נכון, קומפורט 13, 25 ל-12. אז רשמנו ביומן שכולם נגיע. בסדר, מתן. אז זה היה מתן אביאל מלהקת השליחים. תודה רבה. תודה רבה, מתן. נפלא. ביי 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 ביי, להתראות.